אחרי 7 שנים זה חזר. מי שלא יודע על מה אני מדבר על הזאבטרון שעכשיו חזר ל-OG. יאללה, בואו עכשיו נמחק, ננסה להשיג אותו. אני נוחת פה בסולטי. בואו נחפש, אולי יש שם תיבות, נחת שם על בית או משהו. אני רואה פה כבר בית, רוב הסיכויים יש פה תיבה. אני אומרת פעם אחת כבר יצא לי את הזאבטרון, ניסיתי לשחק בו, הרגו אותי על התחלה. אבל יאללה, בואו ננסה עכשיו, אני אומר, הפעם אני אנסה לדפוק אחרונים. הנה. הופה, תיבה, לא. לא. גבר, לא. אדוני, לא. מלא. מה קרה כאן הרגע? הופה. פאק. נפל לי אוזניות עכשיו. מה אני עושה? הופה. יאללה, הנה, עצרתי. הופה. יאללה, צריך להשיג זאבטרון. למה אף אחד לא משיג וככה נותן לי להרוג אותו? כי יוצאים איתי רק בוטים, אבל אין להם זאבטרון, זה הבעיה. אדוני, אם יש לך זאבטרון, יש! לא נורא, יאללה, בואו נעבור למשחק הבא, ננסה להשיג את הזאבטרון. let's go. יאללה, משחק שני, בואו נחת הפעם. אני אומר, בואו נעשה מקום רחוק כזה שאף אחד לא יבוא, אני אקח להם את כל התיבות. מי לי... לא לי... נראה לפה, לכאן, נראה איך טבח של מקום. בואו נבוא לשם, נחת בסדר. אוקיי, נראה לי נחת פה על הבית שם, יש שם נראה לי תיבה בלמעלה שם, אבל הם נוחתים איתי איזה מיליארד אנשים, והם נוחתים גם על הבית, וזה לא היה רעיון טוב. מה אני עושה? וירוד כבר. אחת הפעם. מיני. יופי. הופה. וואי. איזה מזל. אחי. הופה, בואו נראה. היורים עלי פה, זה. שכחתי איך קוראים לזה. הופה, בואו ניקח פה התקפלות. יש פה תיבה למעלה, נלך. איפה התיבה הזאת? מה זה? תיבה כאן. תיבה. הופה, הנה. זאבטרון! יש! יאללה, בואו נמצא עם כל האנשים. יאללה. קדימה. מה כולם הלכו? אני מוצא זאבטרון, כולם בורחים. אני לא מבין. אוקיי? הופה, תיבה. תביא ככה עוד זאבטרון, נעשה כזה דאבל. לא צריך. את המיני. לא צריך מיני. הופה. פה ביג. שים את זה ככה ל-25 HP כי אני די וואן. פה אנשים, איפה האנשים פה? הופה, יש כאן מישהו? יאללה. הופה, הנה. הופה, קדימה. זאבטרון, לא. אין לי בץ. יואו! לא! יואו! וואו! מה קרה? טוב, אחרי מה שקרה במשחק קודם, נדבר על זה. אחת עוד פעם בטילטד.
יום אבל. יאללה, אין לי כוח, בוא נמשיך. אנרגיות. יאללה. עכשיו מפה. נבחר הבתים. תיבה. יש כאן תיבה איפשהו, נציך זה בתורנו. איפה תיבה אני לא? מה זה? כאן? לא. איזה... כאן אנשפד, זה טוב. תביא טוב לאנשפד. אוקיי, לכאן. שלא יורו בי, חייב לעשות פה מהר. הופה. זה הפתרון? לא נורא. הנה אני אעלה על הבחור שלנו בלנצ'פד. אמור להיות כאן איפשהו. הוא היה פה, אמור להיות פה. הנה, יש פה צעדים מאוד. אני עם הטקטיקה למקרה הזה. בחור, אתה כאן. הופה, ממש כאן. זה הכל היום, מקווה שנהנתם. עד כאן הסרטון הבא ויאללה ביי.